תביא, זה הקפה שלי. לא, אני תפסתי. אמרנו שחולקים אבל. לא, אמרנו, קפה חרדים זה שלי, סיגרת נערים שלך. לאן הולכים היום, רייבה? הולכים היום למקום מאוד מיוחד. הנה, תראה, הגענו פה בדיוק בזמן ההפסקה. רייבה, תראה, יש שם שניים. כן, הם עכשיו בהפסקה, הם כולם פה יושבים. לא זזים. קח סיגריה, זה בטח יגרום להם לזוז קצת. הנה, קחו. רייבה, אבל איזה מין חיות אלו? הם כולם מאותה מחלקה? אני רואה שיש שם שלט, בוא נסתכל בשלט. סטודנט בצללי מצוי, ארטיסטיקוס היפסטריוס. המוצא שלהם הוא מגרש הרוסים. רייבה, תראה, הם רבים על הסיגריה שזרקתי להם. אני רואה, כן. זה שלי. קח, זרוק להם עוד אחת, שלא יהיה פה בלגן. סיגריה! קחו! סיגריה! רייבה, לאן הולכים עכשיו? עכשיו אנחנו נלך לקרמיקוס סטלניקוס, אבל צריך למצוא כיוון קודם. קדימה.